אז לאחרונה החלטתי למתג מחדש את העסק שלי, ואני השתמשתי בשירותים של ליאור קמחי, שממש תכף תכירו אותה. היא הבעלים של סטודיו פלט, והיא בעצם עיצבה לי את כל המיתוג שלי מחדש, חוץ מאת הלוגו. ובעצם אנחנו עוברות מאחורי הקלעים ומשתפות קצת על כל המחשבה והיצירה בדרך למיתוג. אנחנו נראה לכם סקיצות שנפסלו, סקיצות שבסוף בחרנו, איך הגענו מכל הוויז'ן שלנו לתוך הרעיון שבסוף הפך להיות המיתוג. אז כל מי שמעוניינת לעשות מיתוג, מתלבטת אם זה עכשיו השלב לעשות מיתוג, כן או לא, האם להשתמש בפונטים באנגלית, בעברית, צבעוניות, כל הדברים האלה, אנחנו מדברות על זה בסרטון הזה, אז אני מקווה שתהנו. אני חייבת לספר לך, אני לא יודעת אם את יודעת את זה, כן. שכשאני הגעתי אלייך, אני מאוד פחדתי למתג את העסק. אוקיי, למה? אני פחדתי כי זה להביא משהו שהוא שלך, ואת לא יודעת אם הצד השני יבין בכלל איך להוציא אותך החוצה, אם אני אוהבת את התוצאה, אם אני לא אוהבת את התוצאה. לא הייתי בטוחה בדיוק איך לשדר, אם אני יודעת בדיוק איך להעביר את זה לצד השני. ומה שהיה לי כיף לגלות בתהליך, שתכף גם נדבר על התהליך, זה שאני לא צריכה לדעת הכל, נכון, לפעמים. לגמרי. יש תהליכים שהם מאוד נבנים ורצים תוך כדי, וגם תמיד יש מקום לשדרג ולשפר, וגם לעבוד ביחד בהקשר הזה של חלק בא באמת ממך, כאילו מהלקוחה נקרא לזה, ובסוף יש את מישהי שתכווין אותך למקומות מהמם. שהם נכונים. לגמרי. לגמרי, ואני יכולה להגיד בתור מישהי שזה מה שאני עושה, אני עוזרת לאנשים לגלות ולהבין על עצמם, על עצמי, זה תמיד הרבה יותר קשה. אז החלטנו שאנחנו בעצם עושות את ההקלטה הזאת, את הסרטון הזה, כדי באמת לעזור לכל מי שככה חושבת לעשות מיתוג, להבין מתי נכון לעשות מיתוג, מתי לא כדאי לעשות מיתוג, על מה כדאי להתפקס לפני, מה לחפש במישהי שתעזור למתג את העסק, כל הדברים האלה. אז יאללה, שנתחיל ככה יאללה, לספר על התהליך. יאללה. זה אוקיי. קטע כי אני ואת באמת מאוד משלימות בתהליך, וזה היה לי גם נחמד, אנחנו נדבר על זה. אבל קודם כל שהגעת באמת ענית כבר על שאלות לפני ששאלתי אותך. אמרתי לך גם את זה, נכון? שזה היה לגמרי. ממש נחמד. אמ, אבל לא חייבים באמת בתור לקוחה לבוא עם ההבנה הזאת בהכרח, כי יש את השאלות, גם את רואה את זה מול הלקוחות שלך, וגם אני רואה את זה שאני שואלת את השאלות שיכווינו בשביל שאני אדע אחר כך מה לעשות ולקחת אותם ולהפוך את זה למשהו שישקף אותך. האם את רואה לקוחות שאולי זה לא הזמן שלהם למתג את העסק? לגמרי, כן. יש שלבים בעסק שעוד לא בשלים לזה. וזה יכול להיות מכמה בחינות. או שעוד לא מספיק השתפשפו עם לקוחות, עוד לא מספיק יודעים מי הלקוח האידיאלי שלהם, עוד לא מספיק, השירותים עוד לא בנויים כמו שהם רוצים שהם יהיו בנויים בעתיד. ואז אני אומרת, את באה בשביל למתג את עצמך, אבל את לא מספיק מכירה את העבודה שלך בתור אשת מקצוע. והמיתוג שיצא, זאת אומרת, אני יכולה למתג אותך, אבל המיתוג לא בהכרח ישקף את מה שאת רוצה לשקף, או שנצטרך לשנות אותו מאוד מהר, כי הוא כבר לא יענה למה שעשינו בתהליך. אז זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, יש דברים שעובדים, ועובדים טוב, ואם את לא חושבת שאת יכולה לקחת עוד לקוחות, או לא, זה בסוף מה המטרה במיתוג? זה לשווק את עצמך החוצה, זה להראות את עצמך, זה להגיע לקהלים חדשים. אם את אומרת אני עובדת, ואני לא רוצה לקוחות חדשים, אני מעל הקפסיטי שלי, אין לי יותר כבר דרך להכיל את זה, אז למה להשקיע במיתוג מחדש של העסק? זה משהו שהוא nice to have, אבל זה בשביל עצמך. אבל האם זה יעשה אימפקט אמיתי בעסק שלך? אני לא חושבת. אז יש שתי נקודות שהייתי אומרת, רגע, במיתוג אמורה להיות מטרה מסוימת. את מכירה שבאליס בארץ הפלאות הוא שואל אותה לאן את רוצה להגיע? אז היא אומרת לה, אני לא יודעת, ואז הוא אומר לה, אז זה לא משנה באיזה דרך תלכי, אז אם את לא יודעת לאן את רוצה להגיע, אל תלכי גם לתהליך מיתוג. לגמרי. חבל על המשאבים, זה משהו שדורש איזשהו גיבוש שלך עם עצמך. לגמרי. אני זוכרת, אני התחלתי את הדרך שלי לפני שליוויתי עסקים, התחלתי בכלל בתור נטורופטית, והדבר הראשון שאמרו לנו, כשעוד למדנו נטורופטיה, היה לנו איזה קורס כזה על שיווק, מיתוג, אמרו לנו ישר להוציא כרטיסי ביקור, ישר להבין כאילו את הצבעים, את הזה, למתג,
אני הוצאתי את הכסף הזה, אני השקעתי, אז זה היה הבזבוז כסף הכי גדול שעשיתי, באמת, כי אני לא ידעתי עם מי אני מדברת, אני לא ידעתי בכלל מה אני רוצה להוציא, אז גם העיצוב שלי בהתחלה היה מאוד מאוד גנרי. לא דיבר נכון, לאף אחד, הוא היה מאוד מאוד כללי, כאילו מאוד, הוא לא כל כך עזר להעביר את מי שאני. אני גם לא ידעתי מי אני רוצה בדיוק, כמו שאמרת, לא ידעתי את מי בדיוק. אני רוצה להעביר. אני חושבת שהדבר הכי טוב להבין זה שמיתוג זה לא רק הלוגו, זה לא רק השפה הגרפית, מיתוג לפני הכל זה להבין מי אני, בעלת העסק, מי אני ברגע שאני יוצאת מהחדר. מה האנרגיה הזאת שאני משאירה, עם מי אני מדברת בכלל. רק אחרי שאני מבינה את הדברים האלה, אז אני יכולה ללכת ובאמת להשקיע במיתוג, כי זה ממש ממש יכול להיות מקפצה. אני גם אקדים ואני אומר שהסיבה שהחלטתי למתג את עצמי, כי אגב היו אנשים ששאלו למה החלטתי עוד הפעם למתג, זה כי א' הרגשתי שכל מה שעשיתי עד עכשיו, המאמצים שהשקעתי במיתוג, זה לא באמת שידר את מי שאני, זה שידר את מי שחשבתי שאני רוצה להיות. או מעניין. שחשבתי שאנשים רוצים שאני אהיה בשבילהם, אבל זה אף פעם לא היה באמת באמת אני. ורק ברגע שהבנתי מי אני, היה לי חשוב להוציא את זה החוצה, וגם יש איזשהו שלב שאת רוצה לעשות איזשהו level up לעסק נכון. שלך, ואני חייבת להגיד שמהרגע שאנחנו הוצאנו את המיתוג, אני לא יודעת אם סיפרתי לך את זה, זה שאני התחלתי להסתכל על עצמי בתור מותג. התחלתי להעריך את עצמי יותר, התחלתי לתמחר את עצמי אחרת, כי פתאום הבנתי רגע למי אני פונה, מה אני מציעה, זה פתאום משתקף לי מול העיניים. זה מדהים. אז לגמרי, אז זה משהו שככה, א', חשוב לי לשתף אותך, וחשוב לי לשתף אחרים, שזה גם מה הכוח שיש למיתוג שהוא נכון, לגמרי, הוא ואני באמת מדויק. רוצה כאילו לחזק אותך וגם להגיד שיש, אני תמיד אומרת שיש זה מעטפת, בסוף, אז יש שתי מעטפות פה בעסק, זה אחד זה המעטפת של התהליכים שאת מעבירה, ובאמת איזה שירות את נותנת ואיזה בעלת מקצוע את, ואת מי שאת מביאה בתוך זה, ואת כל זה צריך לעטוף באריזה שתשדר את מי שאת ותמשוך את הלקוחות שבאמת נכונים לך. אז זה בא בדיוק מה שאת אומרת, לשני הכיוונים. אז עכשיו את היית בשלב שפתאום קיבלת את המעטפת, אולי אצלך זה בא קצת הפוך, אבל פתאום ההבנה הזאת באה ביחד, של העיצוב ביחד עם ההבנה של מי אני רוצה להיות, וזה מה שגרם לך לראות את זה מהצד, להעריך את עצמך יותר. אז זה יפה, זה מעניין לראות את זה. כן, זה קיבל תמונה שלמה, ואני יכולה גם להוסיף שאם המיתוג הוא לא נכון, והוא לא משדר אותך, זה יכול גם לעשות יותר נזק מתועלת, כי א', את תמשכי את הלקוחות הלא נכונים, וגם את באיזשהו אופן תרגישי, אני לא אקרא לזה זיוף, אבל כמו איזושהי תסמונת המתחזה, שאת כאילו את לא באמת מה שהמיתוג שלך מראה. נכון. נגיד אם עכשיו הייתי עושה מיתוג מאוד כזה, פונטים בולטים וצבעים מאוד זועקים, וזה כאילו זה לא אני שפוגשים אותי פנים אל פנים, אז זה היה יוצר איזשהו דיסוננס. אז החשיבות של לשלב בין העולמות של מי שאני והמיתוג זה כל כך כל כך חשוב. נכון מאוד. אז שנשתף כזה את השלבים שאנחנו עשינו, יאללה. כדי באמת להבין את המיתוג. כן, אני אפשר לדבר שמחה. בכללי, אבל ככה באמת אנחנו יכולות להראות את הדרך. כן, בטח. אז קודם כל יש את העניין באמת של הפגישת אפיון והתהליך של זאת אומרת, לפני הפגישת אפיון אז נתתי לך מסמך למלא שאת מילאת אותו מאוד ברצינות, ואחר כך אנחנו דיברנו עליו בשיחת אפיון, ובשיחת אפיון חלק מרכזי ממנה זה אחד, זה מה הערכים שלך, ומי את ומי הלקוחה שלך, ומה את מביאה איתך בעצם, וזה משתלב בתוך זה את הלוח השראה. אז אני עושה עכשיו את השאר. אוקיי, אז זה הלוח השראה שלך, ומה שאני עושה בלוח השראה בדרך כלל זה אחרי שאנחנו מגיעות עם המסמך אפיון, ואנחנו גם עוברות על זה ביחד בשביל שאני מבינה מה את אוהבת ומה את לא אוהבת. זאת אומרת, גבי מאוד מצחיקה ושנונה, ורואים את זה גם מהלוח של, יש פה מלא רפרנסים של האופיס ושל פרנדס, ואת המם הזה, וזה באמת אחד מהערכים. זאת אומרת, אני חושבת שבאיזשהו אופן, אני רואה את זה על רוב הלקוחות שלי, שהלוח השראה גם משקף את הערכים שלך בלי לשים לב. זאת אומרת שבסוף אם את רוצה מיתוג בולט וחזק, וזה היה חלק מהערכים שאת רוצה לשדר, גם זה מה שאני אראה בלוח הזה. אני חושבת שאפשר לעבור ולראות באמת את ההשראות.
כי מה שאת אמרת לי, זה תשימי את כל הדברים שאת אוהבת. נכון. משם זה כבר עבודה שלך לפענח את זה ולהבין מה אני אוהבת, כי לי אני לא יכול, היה לי קשה להגיד מה אני אוהבת ולמה. נכון. באמת זרקתי לך כל מיני דברים. נכון, אז גבי ממש זרקה דברים, ואז דיברנו על זה, ושאלתי אותה למה היא אוהבת כל דבר, אותך, למה את אוהבת כל דבר, ומה שראינו ביחד, אני חושבת, כי עברנו על הכל, זה שיש לך את הקווים האלה של הקווים הם מאוד אורגניים, מצד אחד, ומצד שני יש פה מלא פונטים שהם בולטים וחדים כאלה, אז יש פה איזשהו משחק בין משהו שהוא חד ובולט, לבין קווים שהם מאוד אורגניים. אפשר גם לראות בצבעוניות שאת לא השתמשת פה בכלל כמעט בצבעים, חוץ מהצהוב הזה שבלט פה, וציפה פה שגם אמרת שלא שמרת את זה בגלל הצבע. נכון. זאת שאלה שדיברנו על זה. ומתוך זה בעצם הבנתי שאמור להיות פה איזשהו משחק בין קווים שהם מאוד אורגניים. כשאני אומרת אורגניים אני מדברת על או שזה יכול לבוא לידי ביטוי או בכתב שהוא כתב יד, או באייקונים, גם יש לי פה דוגמאות, או באייקונים שאמורים לעזור לך לשקף את עצמך. כן, לגמרי. אני גם הוספתי לך פה כל מיני ורודים, וגם אני זוכרת בפגישה, אמרתי לך, תראי, אני מאוד מתחברת לוורוד, אני לא בטוחה שאני רוצה את זה במיתוג שלי, אבל כן, אולי אני אלך ואני אצטלם נגיד עם חולצה ורודה, כלומר, לא הכל היה צריך לקחת מפה, נכון. אבל יכולנו לשחק ולשלב את זה, אז באמת הלכתי ועשיתי צילומים בחולצה ורודה. כי באמת יש בעקבות עניין זה. שזה עוד פעם זה חלק מהמעטפת, שגם צילומים הם חלק מהמעטפת הזאת, הם חלק מהמיתוג, הם חלק מהנראות של העסק. מה את משדרת בסוף? את מחייכת, את לא מחייכת? נגיד פה מאוד בלט שכמעט כל התמונות ששמרת זה תמונות של נשים מחייכות. וגם פה שדיברנו ואת אמרת שלא שמרת את זה כאילו בגלל הבגדים ולא בגלל החיוך, אבל זה מאוד בלט, ואז מאוד ברור לנו מה את הולכת לעשות בצילומי תדמית שלך. איזה נופים זה אמור להיות, איזה לבוש אמור להיות, ברור שאת תחייכי בצילומי תדמית, כי זה מה שאת רוצה לשדר וזה מה שאת נמשכת אליו. לגמרי. אז מפה יצאנו לדרך, ושלחת אותי לעשות את הסקיצות, זה הקובץ הראשון אני חושבת, כן. שהסקיצות, וואו, זה היה, אני חייבת להגיד לפני הפגישה, אני כזה, יואו, לא דיברנו שבועיים, כי מהרגע שאנחנו עושות את הפגישת אפיון לוקח בערך שבועיים, נכון לעכשיו זה לוקח שבועיים, ובאמת אמרתי, וואו, מעניין כאילו מה היא תוציא מזה, איזה צבעים היא תשתמש, כי אני באמת לא רציתי להגיד לך, כי אמרתי, מה שאני יודעת, זה לא עבד לי, אז אני פשוט הייתי צריכה לשחרר ולתת לך כאילו לפתוח, באמת, יש משהו בלבחור מעצבת שפשוט צריך לפתוח בה. אז לגמרי שחררתי והשתלם. אני שמחה. חשוב להגיד שאת לקחת, בנינו שמה שהיה מעניין אצלך במיתוג זה שזה היה, שהחלטנו לא לעצב לוגו, אלא לעצב רק שפה עיצובית. נכון. וזה מעניין כי בדרך כלל מה שעושים זה מעצבים לוגו ועל זה מבססים שפה עיצובית, ופה לא היה לי לוגו לעבוד איתו כי אמרנו שאנחנו אולי נשנה, אולי לא נשנה, אנחנו עוד לא בטוחות. אז כל ההתייחסות שלי למיתוג הייתה בלי קשר כאילו אין לך לוגו ואני בונה משהו חדש לחלוטין שלא מתבסס על כלום, רק על הלוח השראה ועל השיחת אפיון שלנו מן הסתם. כן, אז אולי רגע לפני שאנחנו עוברות על זה, אולי גם את יכולה לשתף את מי שלא יודעת, כי באמת מיתוג זה נשמע כמו לוגו. אז על מה בעצם כן עבדת? מה זה השפה הגרפית הזאת? למה זה בעצם טוב? אז באמת חלק משפה עיצובית זה גם לוגו, שכרגע אמרנו שאנחנו שמות אותו בצד, ומה ששפה עיצובית זה באיזה פונטים את משתמשת, באיזה צבעים את משתמשת, באיזה, בנינו לך אייקונים, אז מן הסתם באיזה קווים אנחנו משתמשות באייקונים, כל מיני אלמנטים עיצוביים שהם לא לוגו. בסוף יש 100 דרכים לעצב, אם אני עכשיו מדברת על פוסטים למשל בקנווה ורואים מלא טמפלייטים ויש אין סוף, אז זה עניין של איזה צבעים את בוחרת, איזה פונטים, איזה סוגי אלמנטים, אפילו בעובי קו שאני רוצה שהוא יהיה אחיד, כי זה נותן משהו שהוא א' ייחודי וב' זה בסוף בונה את השפה העיצובית. אז כחלק מהשיחת אפיון שלנו ביחד כבר במסמך הכנה לאפיון את רשמת לי את הערכים האלה שלך. נכון.
קודם כל ברור שזה את, זה כאילו כל מי שפוגש אותך רואה את זה, וברור שהמיתוג גם צריך להראות את הערכים שלך, לפחות את רובם. וזאת המטרה שלי בתור מעצבת. אז זה אופטימיות וזה בגובה העיניים וקליל, וזה הכי, הלוח השראה שלך צעק את השנון ולצחוק, וזה עם כל הרפרנסים של The Office. וסדר, יש משהו מאוד מינימליסטי גם בלוח ההשראה שלך. רגישות ומקצועיות שאמרתי לך שזה לא ערך, אבל אנחנו הסכמנו בסוף לרשום אותו פה. אני רק רוצה להגיד למי שצופה או צופה, שמקצועיות פשוט זה הבסיס מבחינתי. שלדעתי כל בעלת מקצוע אמורה לבוא עם הערך הזה, ולכן הוא לא ערך בסיס, הוא לא ערך סף, הוא לא ערך מבדל, הוא ערך בסיס מבחינתי. אז בגלל זה obvious. הסיבה שהוספנו את זה, זה פשוט בגלל שכשבנינו את הלוח, בגלל שהוא היה כל כך אופטימי, שמח, קליל, בגובה העיניים, אמרתי, אני חייבת שיהיה את המילה הזאת, מקצועיות, כדי לעשות איזשהו מאזן, כוחות, בין הדבר הזה. בגלל זה גם הוספתי את כל הרפרנסים של The Office ו-Friends, כי פשוט זה היה נראה לי פתאום יפה מדי. הייתי צריכה להכניס קצת את השנינות. אז כאילו זה כזה משחק של למצוא את הקו אמצע של הדבר הזה. נכון, ומצד שני בהקשר הזה, זאת אומרת, אני יודעת שכשבאים אליי, ברור שאני אעשה מיתוג שהוא מקצועי, גם אם זה מאוד צעקני וצועק, וזהו, ייראה עדיין מלוטש ומקצועי ומאורגן ביחד, כי זאת מי שאני בעיצוב. אז בגלל זה אני תמיד אומרת, לא, אבל פה ברור שהכנסנו את זה. אז גבי, בסוף קיבלת שתי אופציות, שמתוכן בחרת אחד. אני מניחה שיודעים כבר מה בחרת, אבל אנחנו בכל זאת נדבר על זה. אז מה שעשינו זה בעצם לבנות שפה עיצובית, שכמו שרואים היא מורכבת מפונטים ואייקונים מסוימים וסדר מסוים, ועל כל הדברים האלה גם רשמתי לך מה לעשות בפועל, מה זה אומר הדבר הזה שאת רואה פה. אז העניין היה באמת גם להעביר את האופטימיות, שאמרנו גם שנשתמש בצבע, למרות שלא רואים את זה בלוח השראה, אמרנו שכן צריך להיות צבע שהוא בולט, ובמודעות שזה לא יושב בלוח השראה, אבל אנחנו עדיין רוצות לתת פה איזשהו אור, ובגלל זה דיברנו גם שזה יהיה צהוב, ולמרות זאת שיהיה איזשהו משהו עדין. ומעודן ולא מאוד צעקני במקום הזה, אז הצהוב פה יושב כאיזשהו צבע שנותן את הפופ, ולדעתי הוא לא לוקח מדי את הפוקוס, למרות שהוא צהוב מאוד זרחני. היה פה את העניין של השנינות שחזר אצלו בלוח ההשראה שלך, ובגלל זה בחרתי לקחת את התמונות ולהוסיף להם את האייקונים, זה בדיוק האייקונים האלה יש לגבי סט, ולשלב אותם בתוך התמונות בצורה שהיא שנונה וכלילה וכיפית, שזה בדיוק הערכים שלך. שזה היה טאץ' שבחיים לא הייתי חושבת עליו. גאוני, מהלך גאוני. אהבתי על זה. איזה כיף. וגם הכותרות באנגלית, זה גם קטע, כי בחיים לא הייתי חושבת על זה. נכון, ובסוף זה לא הפריע לך, נכון? אהבתי את זה, מאוד, מאוד אהבתי את זה. יש משהו, אני חושבת, בכלל בשפה האנגלית, שהאותיות, בגלל המבנה של האותיות, אז אותיות באנגלית הן יותר אסתטיות. ואז כשההשראות באנגלית, זה גם היה רוב ההשראות שלך, אז מאוד קשה לעשות את התרגום לעברית, כי אני יודעת שבציפייה יש איזשהו קו מסוים, שאני לא יכולה ממש בפועל להמיר אותו לעברית. אני חושבת שרואים את זה יותר בסקיצה השנייה שעשיתי לך. ובגלל זה בכותרות פה אני חושבת שזאת הייתה בחירה נכונה, גם כי זה באמת חלק ממי שאת הגעת מדרום אפריקה, ודרום אפריקה, נכון? נכון, מדוברת אנגלית, אז זה הרגיש לי מאוד טבעי, לגמרי. לא, זה גם מסתדר לי עם הלוגו, זה היה ממש טאץ' טוב. וגם אני חושבת, יש איזשהו משהו שהוא קצת מקובע בנו בתור ישראלים, שכותרות צריכות להיות באנגלית, וזה לא בהכרח נכון. באנגלית או בעברית? בעברית. שכותרות צריכות להיות בעברית, וזה לא נכון. אני נותנת את הקרדיט, גם אמרתי לך את זה בפגישת אפיון לקהל שלך, שהוא יכול להבין שרשום פה nice to meet you. כאילו, נכון, כי זה גם היה חשש. נכון, אבל אני באמת מאמינה בזה. ואז נתנו פה את הטאץ' הכחול, שהוא טיפה מאזן את הצהוב המאוד חזק, אני חושבת בצורה מעולה.
וזה הסט אייקונים שלך. באמת העניין פה גם שהקו הוא מאוד לא חלק, נקרא לזה, זאת אומרת, זה באמת נעשה בעבודת יד, אז הכל פה מאוד אורגני וזורם, וגם העניין של באמת לשים דגש על העובי קו שהוא זהה בכל האייקונים, וזה מה שהופך אותם לסט. כן, אני חייבת להגיד שמאז שהתחלתי לפרסם קצת את המיתוג, אנשים זוכרים את האייקונים, וזה מדהים, ממש זוכרים את זה. נכון. זה כיף אז זה לגמרי. בדיוק הקטע של להשתמש בשפה העיצובית, שכשאת משתמשת בצבע, בפונטים מסוימים, מספיק שאת שמה את האייקון שהוא באותו קו כמו של האייקון שהם ראו שלשום, הם יבינו שזאת את גם בלי שיהיה רשום גבי למעלה. בדיוק. וזה העניין בשפה עיצובית. אפשר לראות את זה בחנויות, מה זה בחנויות? בכל מיני חברות ענקיות וזה, שכבר אני מדפדפת כזה באינסטגרם, ובמאית השנייה שאני חולפת אני יודעת מי מפרסם לי. אז זאת המטרה בשפה עיצובית, אני חושבת. אין פה את לגמרי. הלוגו ואנחנו יודעים שזה שלך. בדיוק, כי מה שקורה זה גם באינסטגרם, ושאלו אותי את זה, אם אני חושבת שאנחנו צריכות בעצם להשקיע במיתוג באינסטגרם, שאינסטגרם זה הרבה יותר להראות את עצמך ואותנטי, ואני אמרתי שזה באמת תלוי, כי אני לא חושבת שאנחנו צריכות עכשיו לשים כל הזמן רק את הצבעי מותג ולשים את הלוגו, כי זה נראה מאוד שיווקי, מאוד פרסומי, וזה לא המטרה של אינסטגרם. המטרה של אינסטגרם זה להראות אותנו, להראות את בעלות העסק, להתחבר לקהל, זה רשת חברתית. אבל אני יכולה לעשות איזושהי חותמת אישית, איזושהי נגיעה עם איזשהו אייקון קטן, או להשתמש בול. בפונטים שלי, או צבעים כזה בקטנה. זה ככה אנחנו צורבות את זה בזיכרון, לא צריך להיות באגרסיביות על זה. כי זה מדויק. מרחיק. נכון, זה ובכלל טאץ'. באינסטגרם אני באופן אישי מאוד לא אוהבת ששמים בפוסטים ובסטוריז את הלוגו. אני לא אוהבת את זה, אני מאוד חושבת שצריך ליצור את הזהות דרך מקום אחר. מספיק לי שכתוב בצד את השם משתמש שלי, אני לא צריכה גם לשים את הלוגו ולשים זה ועל כל דבר, וזה בסדר כן, שהוא לא קיים שם. כן. צריך לזכור שמיתוג זה גם איך שאני כותבת, איך שאני מביעה את עצמי, אם אני מחייכת, לא מחייכת, הכל זה מיתוג, בסופו של לגמרי. דבר. אז אני לגמרי איתך. יש גם את העניין בסטורי שעשיתי לעצמי מדבקות קטנות כאלה, סטייל אייקונים שלך, שאני רושמת בוקר טוב, אז זה בוקר טוב עם המדבקה הזאת שהיא שלי, ואני לא שמה אותה הרבה, אבל אני בטוחה שכשנתקלים במדבקה יודעים שזאת אני גם בלי שאני לגמרי. אומרת את זה. ומרגישים גם את האנרגיה שלך במיתוג הזה, זה מאוד מעניין. פה את אומרת? אצלך גם, מרגישים את הדיוק ואת האסתטיקה ואת הפרטים הקטנים, רואים את זה, בלי לשים לב אפילו, מרגישים את זה. אני שמחה שאת אומרת, זה חשוב. זה המהות. אז באמת יש את העניין של האייקונים, אם לשלב מדי פעם את הכתם של הצבע מים הזה, שזה ממש הגיע מהלוח השראה שלך, כי שמרת פה את זה, ושאלתי אותך, תגידי למה שמרת את זה, ואת אמרת, אני לא יודעת, זה צבע מים, ואני נורא אוהבת צבעי מים, ואני מתחברת לזה, ואמרתי, אוקיי, הבנתי, זה חייב להיות, חייב להיות נכון. פה. וזה נגיעה, כי זה לא עכשיו התחום עיסוק שלי או משהו, אבל זה הנגיעה הזאת. זה ממש בסוף יפה. נגיעה מעוצבת, שבדיוק זה נותן את הזיהוי שלך, וזה גם מתחבר אלייך, ובכלל עם השם, זה נותן את האופטימיות, את השמש הזה, וזה כולה קטן קטן שלא עושה הרבה, אבל הוא עושה המון. את הנקודת צבע הזאת, הצבעוניות, אז יש פה את כל הקודים שתוכלי להשתמש בהם כמו שצריך, כמובן. וככה נראה קובץ מיתוג של גבי. אבל הייתה פה עוד סקיצה, אז זאת הסקיצה. ואני חושבת שפה מה שבלט, שגם אמרתי לך, זה שהפונטים בעברית הם פשוט לא יכולים להתחרות בפונטים באנגלית, ואני, כאילו בואו נראה את זה רגע זאת אומרת, זה לא הפונט פה למטה שהוא יפהפה, והפונט כתב יד הזה באנגלית, לעומת הפונט הזה שהוא מוצלח מאוד בעברית, אבל הוא לא עושה את אותו אפקט אני חושבת. הוא יכול להתאים להרבה אנשים, הוא יכול להתאים אפילו אליי, אבל היה משהו אחר, פשוט שעובר יותר טוב. וזה באמת היה דילמה, אגב, שהייתי צריכה לבחור בין שני המיתוגים, ותכף אני אגיד גם איך בחרתי, בזכות איזשהו טיפ שאת נתת לי, באמת התלבטתי מה יותר טוב, כי שניהם מעולים. אז כן, פה העניין היה לגמרי. באמת כותרות בעברית, עם השילוב של הדפוס וכתב, או דפוס שהיא יחסית, היא לא מאוד כהה פה, אבל יחסית כהה,
עם ההדגשה של הפונט שהוא בכתב, מה שתרצי להדגיש באותו רגע, כפתורים מאוד בולטים בצהוב, מצד שני הכל עדיין מאוד נקי ואסתטי, כי אין פה עומס של פרטים. וזה הסט של האייקונים שלא אהבת, אז אני אדבר על הסט הזה שעשיתי דאבל, כי הייתה לי הרגשה שלא תאהבי את הראשון. ופה העניין זה לתת את הדגש בצבע בתוך האייקונים שהם גם כזה חצי בעבודה, מה זה, הם בעבודת יד, אבל לא ציירתי אותם, אלא בניתי את הצורות בתוך המחשב, ואז הקמתי אותם, ונתתי את הטאץ' פה של הצבע, והעניין היה שהכותרות נמצאות בכתב דפוס, בכתב יד. זה מהמם. אני מאוד אוהבת את זה. שתי האופציות היו טובות בעיניי. אז פה הקטע של המיתוג הזה זה שיש את הצבע הבולט שהוא צהוב, אבל שהוא נמצא פה במאוד עידון, רק בשביל לתת את הבליטה של הכפתורים, והכל זה שילובים של הכתב דפוס לעומת הכתב יד הזה, שאפשר להשתמש בו איך שאת רוצה. אז זה הקטע של המיתוג הזה. כן. אז אני אספר איך בחרתי את המיתוג. כי ישבתי מול ליאור ואני כזה, איך אני עכשיו בוחרת? שניהם ממש יפים, וגם שניהם מאוד העבירו באיזשהו מקום משהו, איזשהו חלק בי. ומה שבסוף ליאור אמרה לי, זה פשוט במיתוג את צריכה לבחור מהלב בסוף. צריכה לבחור מהבטן, מה מרגיש לך, וישר ידעתי שזה המיתוג הזה, הראשון. היה בו משהו יותר עדין, יותר עני, ואפילו אמרתי לליאור, אני חושבת שבאיזשהו מקום המיתוג השני שעשית לי, עם הכתב בעברית, יש בו משהו שאולי מרגיש לי שככה אני צריכה לראות, שזה מה שהלקוחות שלי אולי מצפות ממני, אבל משהו יותר עני ומה שיותר משקף אותי, זה לגמרי המיתוג הראשון, בגלל זה הלכנו עליו כמעט בלי שינויים. נכון, לא היו פה הרבה סקיצות. את גם ישר אמרת לי כבר בסוף הפגישת אפיון, וזה בסדר גם שלוקחים זמן לחשוב, אני תמיד אומרת, רגע, קחו, תסתכלו על הקובץ, תארגנו את ההערות בצורה מסודרת, קחו את הזמן לחשוב איזה סקיצה אנחנו מתקדמות, אבל את ממש ישר ידעת שזאת האופציה הראשונה. אז זאת האופציה אחרי התיקונים, הייתה פה איזושהי בעיה קלה בצבע, וקצת הרחבנו את הסט של האייקונים ושינינו אותו. נכון. ואז שאלת אותי אם יש את הנקודה, את הכתם של הצבע בתכלת, אז יש פה גם כתם של צבע בתכלת. כן. אני מאוד אוהבת את המיתוג הזה. מאוד, ואני חייבת להגיד שמאז שיש לי מיתוג, שאני גם שלמה איתו, ושהוא מאוד, הוא מאוד מאפיין את מי שאני, מאוד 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 קל לי לעבוד איתו. כי אני מרגישה שהוא משדר אותי. הוא מינימליסטי במידה. יש בו את השמחת חיים הזאת עם הצהוב. זה פשוט הרבה יותר קל לי לבוא ולייצר תוכן. את האתר שלי, את עוד לא ראית אותו אגב. אני ראיתי אותו, אני הצצתי לך. אני כבר הצצתי. אז הנה, אז חבר שענית לפני, אבל תיקנתי אותו בשניות, באמת. יש לי עוד הרבה עמודים שלא מופיעים פה עדיין, הקופי עדיין לא כתוב, אני מקווה שעד שיראו את הסרטון הזה כבר הכל יתעדכן, אבל לקח לי ממש כלום זמן לעשות את זה. מה את אומרת ליאור? אני מאוד אוהבת, אני כבר הצצתי עליו, ובסופה שעבר לדעתי אני כבר ראיתי שאת עושה שינויים. אני מאוד אוהבת, וזה באמת, תראי כמה קל ליישם את השפה ברגע שאת יודעת במרכאות את החוקים. ממש. את יודעת באיזה גודל הכותרת, ובאיזה רווח לעשות, ובאיזה פונט יש פה את התת כותרת, ואיך לעשות את הכפתורים, והכל מאוד רץ, כן. ממש, ממש. הכל מדבר אותי, הכל מתכתב אחד עם השני, ההצעות מחיר שלי, המיילים שלי, הכל עכשיו באותה שפה. זה פשוט מדהים. אני מרגישה הרבה יותר מקצועית. זה לא משנה איך, זה גם נראה הרבה יותר מקצועי, אבל אני מרגישה עם עצמי הרבה יותר מקצועית, וזה מה שהכי חשוב, כי זה פשוט עוזר to level up, בא לך להיות הנותנת שירות הכי טובה שאת יכולה להיות, בא לך לעשות את הכי טוב, בא לך שהלקוחות שלך יקבלו את הכי טוב, ומיתוג עוזר לך לעשות את זה, לא יעזור כלום. זה לא הדבר הראשון, אבל זה כן מאוד מאוד עוזר. נכון. אני בסוף מהצוות, אז מיתוג היה לי נגיד מההתחלה, אבל אני הרגשתי את מה שאת אומרת כשבניתי אתר.
שפתאום היה לי אתר להתגאות בו ולשלוח אותו, וזה כל כך מרגיש הרבה יותר רציני ומקצועי, והרגשתי את זה גם במי שפונה אליי. אז חלק זאת אומרת שמישהי אמרה לי, וואי, יש לך אתר, אז ברור שההצעת מחיר היא כזאת וכזאת, כי זה היה לה הגיוני. אז ככה גם במיתוג, וכשהכל נראה זהה, אז מישהי שנמצאת אצלך באינסטגרם מגיעה לאתר, וברור שזה האתר של גבי. לגמרי. וברור שזאת הצעת המחיר של גבי. הכל מאוד מדבר. יש לך המשכיות, יש לך חותמת אישית. היום, ובואי נדבר הכי פתוח, כן? את תמיד, לא משנה איזה בעלת עסק את, לא משנה אם את מטפלת, מעצבת, יועצת, את תמיד מסתכלת על קולגות שלך, את רואה מה הם עושות, את רואה איפה הם שונות, את מסתכלת, את משווה את עצמך. היום אני לא משווה את עצמי בכלל. אני רואה את ההבדל, אני רואה את זה, אני גם יודעת בתוכן מה ההבדל, אבל אני רואה את זה גם במיתוג שלי, המיתוג שלי כבר משדר אותי, מעביר אותי, מרגישים את מי שאני, בזכות זה. וזה באמת פרייסלס, למי שיש לה עסק, זה פרייסלס. ממש, זה מטורף. כן. אז אני ממש ממליצה. כמובן שאני ממליצה קודם להבין מי את, מה יש לך לתת, מה הטון הייחודי שלך, מי הלקוחות שלך, מה בדיוק הם צריכים, מה האנרגיה שאת רוצה למשוך אלייך, כל הדברים האלה, אבל ברגע שהבנת, ההשקעה הזאת שווה לגמרי. אני ממש ממליצה לא לחסוך במיתוג. אני ניסיתי לפני לחסוך, אמרתי לעצמי זה לא כזה חשוב, רק מבינים כבר מי אני מהפוסטים שלי, מהערך שאני נותנת, אבל האקסטרה הזה זה באמת, it goes a long way, מה שנקרא, זה באמת עושה הבדל מאוד מאוד משמעותי. טוב, אז לסיכום, כמו שכבר אפשר להבין, אני ממש עפתי על המיתוג, אני עפתי על העבודה איתך, זה היה לי פשוט מקצועי ומדהים, ובגלל שאני יודעת שהרבה כבר שאלו אותי, מי עשתה לך את המיתוג ואיך אפשר לעבוד איתה, אז את רוצה לספר למי שככה מתעניינת? בטח, קודם כל איזה כיף לשמוע, ואני באמת חושבת שהיה לנו תהליך שהוא טוב, ואת באת כל כך בשלה לזה, והתוצאה מדברת לגמרי בפני עצמה. ולכל מי שהתעניינה, אני גם באינסטגרם flat by ליאור, flat זה השם של הסטודיו שלי, יש אתר אינטרנט שאני מספרת בו על כל החבילות, בדיוק בגלל מה שדיברנו, אני לא בונה רק לוגו אף פעם, זה תמיד יהיה לווה בפניית פלטת צבעים ופונט לעבודה, כדי שיהיה לכם קל לעבוד, לצאת עם זה אחר כך ולעבוד עם כל הדברים. אז יש ממש דף בתוך האתר שלי שמספר על החבילות, אפילו המחיר שלהם נמצא שם, ואתן מוזמנות לדבר איתי מתי שתרצו, אני כאן. כן, אני אשים גם לינק, איפה שהסרטון הזה מופיע, אני אשים גם לינק שיהיה קל לגשת אלייך ולדבר איתך. יש, איזה כיף. אז תודה רבה ליאור על ההקלטה הזאת.